אז אני אדבר איתכם עכשיו בקצרה על אני מאמין שלי. רשמתי פה 10, כי 10 זה גם שיווקי טוב, זה כמו 10 הדיברות. אם הייתי עושה 9 זה כזה, לא לוקחים את זה ממש ברצינות, אז הייתי צריך את האחרונים קצת לחרטט אותם. סתם, אני צורק, כל דבר פה הוא חשוב, אבל בגדול 10 שיווקית זה תמיד טוב. או 7. אז אלה דברים שאני כאילו הצבתי עם הזמן, ואני אגיד לכם מראש, הם לא הכי פוליטיקלי קורקט, או איך שלא לא אומרים את זה. יש פה דברים שכביכול, השקעות זה כאילו תחום שאו שתשקיע בצורה שאתה משקיע במדדים הרחבים, או שצריך לקבל כל מיני החלטות שהן יותר אמיצות. אז כל הדברים שאתם תשמעו פה זה דברים שאני מאמין בהם, זה לאו דווקא מה שאתם תשמעו בהרצאה הבאה או משהו כזה, וזה ממחקר של הרבה מאוד אנשים מצליחים יותר ומצליחים פחות. אז העיקרון הראשון זה בגדול תיק שהוא לא מגוון במיוחד, בסדר? אני לא מבין את החבר'ה שמגיעים אליי, נגיד להרצאות, ומחזיק, וכאילו הם פחות או יותר בגילכם, הם מתחילים עם סכומים מאוד נמוכים, לא שיש עם זה בעיה, אבל נגיד מתחילים עם 20-30 אלף שקל ומחזיקים איזה 50 מניות שונות. לא מצליח להבין את ההיגיון בזה. כאילו גם כאילו זה כנראה בא מסוג של חוסר הבנה ומפחד, אבל כשאתה כל כך מפוזר, אז פשוט תקנה את המדד וזהו, כאילו אין טעם להחזיק 50 מניות שונות, אי אפשר גם לעקוב אחרי זה בצורה רצינית. והכי בס הזה שאם אתה פוגע, אז אתה לא מתקדם לשום מקום. איך אח שלי אמר לי, פעם אחרונה אני שם איזה $1,000 על מניה, כי הוא שם על וויקס ב-2022, מכירים את וויקס, הם יושבים פה לא רחוק מכם, הוא שם, אותם, שם עליהם כסף במשבר של... תפסת במחיר טוב, מחר לפני, לא יודע, חצי שנה, ב-80% רווח, אמר פעם האחרונה, אני עושה 80%, מרוויח על זה $900. זה בסה, כאילו אתה הבאת פה עסקה יפה ולא התקדמת לשום מקום, אז הוא דווקא, הוא צעיר גם בערך בגילכם, אבל אומץ חבל על הזמן, כאילו נפתח לו, כי הוא עבר שנתיים חזקות מאוד. העיקרון השני, הרבה משקיעים מדברים עליו, זה נקרא בעצם מעגל היכולת. אתם לא תראו אותי בערוץ מדבר על חברות אנרגיה, אתם לא תראו אותי מדבר על חברות בתחום הבריאות בדרך כלל, כלומר תרופות, יש לפעמים מכשור רפואי שזה טיפה יותר נוח להבין, וגם על זה נדבר היום. מה שאני משקיע בו זה עסקים שאני יכול לשבת פה ולהרצות עליהם בכיף. אז אני מרגיש אותם מאוד מאוד בנוח. לפעמים איכות העסק, אני שם אותה באיזושהי עדיפות גבוהה למחיר. גם וורן באפט, אז בתחילת הדרך שלו, הייתה לו איזושהי אסטרטגיה, אני לא זוכר בדיוק איך מבטאים את זה, אבל כאילו השחטה האחרונה של הסיגריה. כאילו בגלל שזורקים את זה וכאילו אתה יכול להרים את זה בחינם, אז זה כאילו לקנות משהו שהוא כביכול גרוע, אבל זה כל כך זול. אז אם אתם מכירים את יואב זליקוביץ', לפי דעתי הוא גם יגיע, או שהוא כבר היה במועדון הזה בעבר, נכון? אז כן, אם הוא, אז הוא ידבר, אני בטוח שהוא יגע בזה, כי זה דמות שאני אוהב, אז הוא יותר דווקא בצד הזה. אז ככה באפט התחיל, הוא כאילו היה קונה עסקים מאוד מאוד מאוד, כאילו עסקים שבורים. יש בזה, אני גם עושה את זה, אבל פחות אני מאמין בזה. אני מאוד אוהב להשקיע בעסקים. עם הזמן שהוא הכיר את צ'רלי מנגר, אז הוא נתן יותר תיעדוף לאיכות העסק על פני המחיר. זאת אומרת, קודם כל לחפש מכונות compounders, כאילו אלה שכל הזמן גדלות, על פני לקנות, סליחו לי על הביטוי זבל, אבל כאילו בלי, אבל בחינם כמעט. אתה יכול להסביר אותם מעגל היכולת? מעגל היכולת זה תחשוב על תחומים שמעניינים אותך, נגיד נטפליקס, אתה יכול להבין את המודל העסקי שלהם? מודל פשוט, נכון? עכשיו, זה משהו ש... דרך אגב, אין שום דבר פסול בלהשקיע בחברה כמו נטפליקס. עדיף להרוויח על נטפליקס מלהפסיד על איזה חברה של מתעסקת בנפט או משהו כזה. ומעגל היכולת זה בגדול התחומים שמעניינים אותך, בטח מעניין אותך, סתם אני זורק כי אתה גבר צעיר, אופנה, ספורט, טכנולוגיה, יש לך עוד איזה שהם תחביבים, היום בשוק ההון יש לך, אם אתה הולך לסורק המניות של פינוויז, יש לך למעלה מ-9,000 מניות שונות, כלומר במה שאתה מתעניין, כנראה יש חברה שהיא מובילה בתחום הזה ואתה יכול... איך שהוא יותר מוחשי לי ושאני מכיר את המוצאה שלו? ההסתכלות של משקיע ערך, שזה ההרצאה בגדול, זה הסתכלות של בעלות. אז אתה לא רוצה להיות הבעלים של עסק שאתה כאילו שואלים אותך מה הם עושים ואתה מתחיל לגמגם, זה פחות רציני. אבל רוב האנשים הם נמצאים פחות או יותר בלופ הזה. מספיק להם לשמוע איזושהי המלצה בישיבה, ולא בקטע עכשיו של כאילו להסתלבט על דתיים או משהו כזה, אלא בקטע שסתם דוגמה, או מהנהג מונית כמו שנהוג להגיד, בסדר? ואין להם מושג מה הם קנו, כשבדיקה בסיסית הייתה יכולה להראות שזה באמת על הפנים. הדבר הבא זה חברות עם חפיר כלכלי. חפיר כלכלי, אנחנו, זה כמעט כל ההרצאה סביב הדבר הזה, אנחנו נבין מה זה חפיר. אז זה בגדול חברות מאוד חזקות, אם אנחנו לקצר. הדבר החמישי זה עסקים אמריקאים, שזה דווקא לא כולם מסכימים עם זה, בסדר? אבל עסקים אמריקאים, שם אני חוויתי הכי הרבה הצלחה. כשיצאתי, מישהו זרק משהו על סין קודם, אבל גם כשאני יצאתי לסין, קצת לאירופה, למזלי לא יותר מדי, אבל זה לא הלך מי יודע מה טוב. ולארג' קאפ, כאילו חברות שהן יחסית גדולות. חברות שהן כאילו לא בחיתולים שלהם, שם קשה מאוד לפגוע.
עוד עיקרון זה מעקב אחרי אנשים חכמים יותר. היום כל קרן גידור בארצות הברית שמנהלת מעל 100 מיליון דולר, ויש הרבה כאלה, אז היא מחויבת להוציא דוח שמפרסם איזה קניות ואיזה מחירות תנסו בפרק זמן מסוים. אז זה מאוד מעניין לקבל שם רעיונות. אני לא אומר תעקבו אחריהם באופן עיוור, כי אתם פשוט תמצאו את עצמכם בלופ של אינסופי של, כי יש מלא משקיעים ומלא פעולות, אז זה בלתי אפשרי, אבל כאילו לעבוד הפוך. אני מתעניין במניה, עשיתי עליה את המחקר, ואז אני בודק אם יש עוד גופים חכמים שמסתכלים כמוני, לא כאילו לקחת מהם, ואז לשבש את המחשבה שלי לפי מה שמישהו אחר חושב. זה לופ שאני פחות אוהב. תמיד לחשוב על מצב של הפסד קיצוני. אני קורא הרבה מאוד היום לפני שאני נכנס לעסקה, ואני קורא הרבה את אלה שכותבים בפוזיציה דובית, כלומר אלה שלא מאמינים בחברה. בסדר? כי תמיד קל להסתכל רק על מה כן יכול לעבוד, אבל מספיק מניה אחת שנופלת בצורה קיצונית, ולא זיהית את זה, זה עושה פשוט חור בתוך התיק וזה בעיה. העיקרון הבא זה אם אני מאמין במשהו, זה להיכנס חזק. זה משהו שלהרבה מאוד קשה ליישם, כי הם מאמינים במשהו, אבל בוא נזרוק 3,000 שקל, בוא נזרוק 5,000 שקל. אם אתה פוגע עם 5,000 שקל, כאילו, בלי לזלזל או משהו, אבל אתה לא מתקדם לשום מקום, בסדר? כל אחד איכשהו מתחיל, אבל נדבר על אלה שיכולים כאילו להתחיל בצורה יחסית רצינית. זה משהו שגם מגיע עם הניסיון טיפה, אחרי שאתה חווה כמה הצלחות ומרגיש שכאילו לא באמת, אתם מבינים למה אני מתכוון? העיקרון הבא הוא דווקא מגיע מידידנו אפי שמש, שאחרי זה יש הרצאה שלו גם כן, אז לא חייבים להישאר עם לוזרים לנצח. הרבה משקיעים, בעצם אחת ההחלטות שלהם אם להישאר עם מניה או לא, זה המחיר שבו הם קנו. למה? כי כואב להם, יש מחקרים שלמים סביב הדבר הזה, שזכו בנובל וכאלה, אבל לאנשים קשה מאוד להיפרד ממניה הפסדית, כבר נקשרו אליה, אבל בתכלס המחיר שאנחנו שילמנו על הנייר, הוא לא רלוונטי להמשך ההחלטה שלנו. אפשר לפעמים למכור בהפסד, ולא חייבים להחזיר את הרווח מאותה מניה ספציפית. יש אנשים שקנו כל מיני מניות, באמת בדיעבד הם בחיים לא היו מתקרבים אליהם, עוד בתקופת הקורונה היו כל מיני חברות שמתעסקות עם רפואה מרחוק וכושר ביתי, דברים שהם כבר לא רלוונטיים בכלל, חברות על סף פשיטת רגל. הבן אדם יכל להציל חלק מהעסקה לפני שנה, לפני שנה וחצי, אבל קשה לו להיפרד ממניה שנפלה 60-70%, ומאז היא נפלה, אתם יודעים בעוד כמה? בעוד 80%. אחרי שהיא נפלה 70%, הוא אמר, לאן זה כבר עוד יכול להימשל? לאן זה עוד יכול ליפול? ואני אראה לכם כמה דוגמאות גם לזה, וזה נפל בעוד, כאילו יש מניות שפשוט ירדו לאפס. אז מותר למכור בהפסד, זה לא בושה, וכולם בגדול עושים את זה. והעיקרון העשירי, זה נקרא מכות בידיים, זה בגלל שאנחנו כל הזמן רוצים לעשות פעולות ולשנות את התיק, ככל שאנחנו עושים יותר פעולות, יש יותר מקום לטעות. וזה בעצם כאילו לתת מכה בידיים, פשוט לפעמים לא צריך לגעת, לפעמים לא לגעת, זה ההחלטה הכי טובה. בסדר? האובר-אקטיביות, לפי דעתי זה הורס. כאילו זה לא, יש כל מיני גם מחקרים שמראים שהמשקיעים הכי טובים זה אנשים מתים. אז בדיחה כזו. בסדר? לא יכולים לעשות יותר מדי, אז אוקיי.